פעם אנחנו נקרא מהספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן, מהסיפור ה-13, הסיפור על שיבת הקבצנים, שיבת הבטלרז, מה שנקרא, וזה הולך ככה. אספר לכם איך היו שמחים. רבי נחמן התחיל את הסיפור במשפט אספר לכם איך היו שמחים. מה שקרה שם זה שרבי נחמן ראה את התלמידים שלו שמחים, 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 כי רבי נחמן אמר להם מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, ובן אדם צריך להיות שמח וכו' וכו', ואז הם היו שמחים. אז רבי נחמן אמר להם, מה אתם יודעים לשמח מתוך מראה שחורה? אני אספר לכם איך היו שמחים. מה שרבי נחמן בעצם אמר להם, אמר להם, תראו, אתם עם כל מה שאתם שמחים, אתם אבל עדיין עצובים, אתם לא שמחים באמת. אני אספר לכם מה זה נקרא שמחה אמיתית. וכאן צריך לשים לב בעצם לנושא של השמחה, כי הכסילים חושבים ששמחה פירושו לחייך, לספר בדיחות, כמו שיש אחד שאפילו קוראים לו סבא שמחה, שהוא כל הזמן חייכן וצוחק וכל מיני שטויות כאלה, כן? אבל זה נקרא שמחת הכסילים. עכשיו, זה נכון שרבי נחמן אמר שצריך מילד שטותא ותנסה לשמח את עצמך בשטויות עד שתגיע לשמחה אמיתית, אבל המטרה בסופו של דבר זה שתהיה לך שמחה אמיתית. עכשיו, מה זה נקרא שמחה אמיתית? רבי נחמן במקום אחר אמר להם, ראוי לכם לשמוח בהשם יתברך. ואם אתם לא מסוגלים לשמוח בהשם יתברך, אז תשמחו בי. תשמחו על זה שיש לכם רבי כזה. ואם אתם לא מצליחים לשמוח, אז תשמחו על דברים אחרים. אבל השורש של השמחה, מה שרבי נחמן אמר שצריך להיות בשמחה, הוא התכוון להגיד שצריך להיות בדבקות. כי יש במקום אחר, בשיחות הר"ן, רבי נחמן כותב, שמי שלא יודע את המעשה מרכבה ואת האורן סוף שמאיר באלף עולמות וכו' וכו', אינו יודע מפני מה הוא שמח. והסברנו שם, הרעיון הוא שהאדם, בכל השמחות שבעולם מלובש הדבקות של הבורא, והאדם צריך לשמוח בשורש. מה זאת אומרת לשמוח בשורש? שהאדם ישמח מעצם הדבקות שלו בבורא. זה נקרא שמחה בהשם יתברך. שאתה שמח מעצם הדבקות. עכשיו, מה זה נקרא דבקות? זו שאלה אחרת, אבל העיקרון הוא שהשמחה צריכה להיות אמיתית. לא שמחה מתוך מראה שחורה, כי שמחה מתוך מראה שחורה פירושו שאתה שמח בגלל שאתה מוצא מה טוב. שימו לב, לשמוח מתוך מראה שחורה פירושו לשמוח בגלל שאתה מוצא מה טוב. זאת אומרת, אתה חי בעולם של נפרדות של טוב ורע, ורע לך, ואז אתה מחפש נקודות טובות. אתה אומר, הנה זה, זה טוב, זה טוב, אז אתה שמח. עכשיו, זה נקרא לשמוח מתוך מראה שחורה. למה זה נקרא לשמוח מתוך מראה שחורה? כי בעצם יש לך טוב ורע. אתה בתוך מראה שחורה של טוב ורע של נפרדות, ואתה שמח מהדברים הטובים שיש לך בתוך הבלגן של הערבוב של הטוב והרע. אבל רבי נחמן מלמד, ששון ושמחה ישיגו ונס ויגון והנחה. מה רבי נחמן מברך? שאתה צריך לקחת את היגון ואת ההנחה וגם אותם להפוך למרכבה לקדושה. מה זאת אומרת? אתה צריך לשמוח גם בגלל הדברים הרעים שקורים לך. כשרבי נחמן אמר תחפש את הטוב שיש בכל דבר, הוא התכוון להגיד תמצא את מחויב המציאות ששם אין טוב ורע. זה נקרא טוב שיש בכל דבר. כי כל הדברים הטובים שיש פה בעולם, שאנשים שמחים בגללם, זה לא באמת טוב. מי שיתבונן לעומק על כל מה שיש פה בעולם, כל מה שנקרא טוב זה לא באמת טוב. מה יש בזה? מה טוב בזה כל כך? כאילו מה? ולא רק זה, אלא כל דבר גם יש בו בכלל דבר רע. הדבר הכי טוב בעולם יש בו גם דברים רעים, כי יש לו מלא חסרונות וכו' וכו'. וכשרבי נחמן אמר תחפש את הטוב שיש בכל דבר, הוא התכוון להגיד תחפש, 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 אבל בסוף תמצא את הטוב שיש בכל דבר. איזה טוב יש בכל דבר? מה זאת אומרת בכל דבר? בכל דבר הכוונה אפילו בחלק הרע. זה הכוונה. זאת אומרת, כאילו תחפש את הטוב שיש בכל דבר. מה הדבר היחיד שיש בכל דבר? האחדות. הבורא, הוא נמצא בכל דבר. ואתה צריך להיות שמח ממה שמחיה את כל הדברים, שזה נקרא לשמוח שמחה אמיתית. שזה נקרא שהששון והשמחה ישיגו ונסו יגון והנחה. זאת אומרת, אתה לוקח את היגון וההנחה ואתה גם מהם שמח. אתה צריך לשמוח מזה שרע. זאת אומרת, כשקורה לך משהו טוב, אתה צריך לשמוח מהדברים הרעים עצמם, לא לטובה או סיפורים אחרים, כן? לשמוח מהדבר הרע עצמו, זה נקרא שמחה אמיתית. כי למה אתה שמח מהדבר הרע עצמו? איך אתה יכול לשמוח מהדבר הרע עצמו? על ידי הדבקות, על ידי שאתה מתבטל לאינסוף, אז טוב לך לא בגלל מה שקורה, אלא טוב לך בלי להיות תלוי במה שקורה. אז רבי נחמן אמר להם, אתם שמחים מתוך מראה שחורה, אבל אני אספר לכם מה זה נקרא להיות שמחים. ואז התחיל את הסיפור. פעם אחת היה מלך, והיה לו בן יחיד, ורצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו.
רבי נחמן מספר שפעם היה איזה מלך, ולמלך הזה היה בן יחיד, והמלך רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו. עכשיו מה הנמשל? אז כמובן שהמלך זה אלוהים, כן? והבן היחיד, פה כמובן כולם טועים. כולם חושבים שהבן היחיד זה מדובר עליהם. ונכון, זה מדובר עליהם, אבל העניין של הבן היחיד, יש פה איזה עניין. בכל מקום שרבי נחמן מדבר על בן המלך או על בת המלך, כל מקום שהוא מדבר על בן המלך, בת המלך, או הבן והבת שהלכו לאיבוד ביער, רבי נחמן בעצם מדבר על אלוהים עצמו, על הבחינת בן של אלוהים. מה זאת אומרת? יש שתי בחינות, יש מה ויש בן, שתי בחינות. הרעיון הוא שכל העולם הזה כולו הוא בעצם בחינת בן של אלוהים. זאת אומרת, אלוהים הוליד ילד, מה, מי זה הילד העולם? אלוהים הוליד ילדה, מי זה ילדה העולם? לא משנה. כל בחינה נמוכה, יש אב ויש בן, מה שנקרא אבן, משם רואה אבן ישראל. האב פירושו לפני הבריאה, הבן פירושו אחרי הבריאה. זה הכוונה אב ובן. זאת אומרת שכאשר רבי נחמן מדבר על הבן של המלך, הוא בעצם מדבר על הבחינת בן של המלך עצמו. זאת אומרת, כי כל העולם הזה כולו הוא בעצם החלום של אלוהים, הוא בעצם המדמה של אלוהים. הוא בעצם הבן של אלוהים. זאת אומרת, רבי נחמן שאומר, היה לו בן יחיד, תכף נסביר גם מה זה נקרא, רצה למשור המוכל לבנו בחייו, רבי נחמן בעצם מדבר על הבחינת בן של אלוהים. זאת אומרת, למרות שאנשים מדברים להם שאלוהים זה איזה מישהו כזה בחלל החיצון, אבל אלוהים זה לא מישהו בחלל החיצון, אלוהים זה האני האמיתי של כל מה שקיים. זאת אומרת, האני, שאדם אומר אני, מצד האמת, האני האמיתי שלו זה אלוהים, זה כמו חלום, שכל מי שנמצא בתוך החלום, כשהוא אומר את המילה אני, גם משני אנשים שרבים בתוך החלום, הוא אומר, אני רוצה, אני רוצה, מי זה אני באמת? אני זה שחולם את החלום, יש אני אחד, שהוא חולם את כולם. ומה שאני בעצם רוצה לחדד פה, שהבן זה לא ישות נפרדת מהאב. הבן פירושו הגילוי של האב. זה נקרא הבן. עכשיו נגיד שרבי נחמן נגיד כותב, שעוד מעט נגיד שהבן יצא לתרבות רעה, הוא בעצם מתכוון להגיד שבחינת הבן של אלוהים יצא לתרבות רעה. זאת אומרת שאלוהים, בפרספקטיבה מסוימת השתגע. מי זה אלוהים? כל אחד ואחד מאיתנו, זה נקרא אלוהים. כל מה שקיים זה נקרא אלוהים. השיגעון של אלוהים זה אנחנו. אלוהים השתגע, ומה שיצא זה אנחנו עכשיו. מה זאת אומרת? אנחנו השתגענו בשורש, יש ישות אחת שהיא השתגעה ויצא אנחנו. כי אנחנו מדמה, אנחנו השיגעון של הדבר. שרבי נחמן אומר שבת המלך הלכה לאיבוד, הכוונה שמאלוהים עצמו חלק ממנו הלך לאיבוד, זה הכוונה. בכל מקרה, אז למלך היה בן יחיד, ורצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו. מה זאת אומרת רצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו? פה בעצם יש תשובה להרבה מאוד שאלות במשפט הזה, כי רצה המלך למסור את המלוכה לבנו בחייו. בדרך כלל, מתי מוסרים את המלוכה לבן? את המלוכה מוסרים לבן אחרי שהמלך מת, אחרי שהמלך מת, מוסרים את המלוכה לבן. כי אין שני מלכים דרים בכפיפה אחת, לא, אי אפשר שגם יהיה הבן מלך וגם אבא שלו מלך. ופה רבי נחמן אומר, ורצה המלך למסור מלוכה לבנו בחייו, שפה כאילו, מה אנחנו מגיעים למצב? שפה יש שני מלכים, גם המלך הוא מלך, כי הוא עדיין חי, הוא עדיין המלך, אבל מצד שני, הבן שלו המלך. אפילו יותר מזה אנחנו יכולים לחדד ולומר שהמלך עדיין חי, אבל הוא כביכול נח בצד, והבן שלו הוא כביכול שולט במלוכה. זאת אומרת שכלפי חוץ בכלל נראה שבכלל הבן מלך הוא השולט, והמלך הוא כאילו נח בצד, אבל המלך לא מת. מה הכוונה פה? מה בעצם זה מרמז? יש לנו שתי בחינות, יש לנו את הבחינה של הבריאה, ואת הבחינה של לפני הבריאה, ואת הבחינה של אחרי הבריאה, את הבחינה של העין, הבחינה של היש, האחדות והנפרדות, אלוהים והעולם וכו' וכו'. ורצה המלך לבשור המלוכה לבנו בחייו. פה רבי נחמן בעצם אומר לנו את התשובה האמיתית. התשובה האמיתית היא שהנפרדות היא עצמה בחינה אחת עם האחדות. מה זאת אומרת הנפרדות היא בחינה אחת עם האחדות? הכוונה היא שתדע לך שמצד האמת, כל מה שנדמה לך כאפשרי המציאות, זה בכלל מחויב המציאות. מה זאת אומרת? כי רבי נחמן במקום אחר מבאר, הוא מבאר את הנושא בתורה נון ב', שרבי נחמן אומר, על ידי התבודדות, אז האדם נכלל, הוא וכל העולם כולו נכללים במחויב המציאות. מה הכוונה שהאדם וכל העולם כולו נכללים במחויב המציאות? הכוונה היא שהאדם מבין שכל העולם כולו זה בעצם מחויב המציאות. למה? כי רבי נחמן מבאר שם שכרגע
כל מה שישנו זה אפשרי המציאות, כי זה יכול להיות קיים, יכול לא להיות קיים. ורבי נחמן אומר, אם אתה תעשה מספיק התבודדות, אתה בסוף גם אתה וגם כל מה שקיים תיקלל במחויב המציאות. זאת אומרת, אתה תבין שהכל בעצם זה מחויב המציאות. זאת אומרת שכל האפשרי המציאות יהפך ביניך למחויב. מה זאת אומרת? שכל מה שאתה יודע על אלוהים, על האין סוף, על העין, על הסיבה של עצמה וכו' וכו', הכל זה יולבש על הבחינת אפשרי. עכשיו, מה הכוונה? הכוונה היא כזאת. אלוהים הוא טוב, הוא קוד יכול, אוקיי? כולנו קיבלנו קרדיט. לצורך הדיון, כולנו קיבלנו קרדיט, כי כולנו זה אלוהים בעצם. כאילו, העני האמיתי של כולם זה אלוהים, אוקיי? אז כולנו קיבלנו פה קרדיט. אז אלוהים הוא טוב והוא קוד יכול. עכשיו, בגלל שאלוהים הוא טוב והוא קוד יכול, לכן הוא פרה, לכן, תתרגזו טוב טוב, לכן הוא ברא אין סוף אלוהים כמותו. כמותו. כמה אלוהים יש? אין סוף. למה יש אין סוף אלוהים? כי כל מה שקיים זה אלוהים. עכשיו, אמרתי פה דבר בהיפוכו. למה דבר בהיפוכו? כי אלוהים הוא ישות אינסופית. אז אם הוא ישות אינסופית, אז לא יכול להיות יותר מאלוהים אחד. כי אם הוא אינסופי, אז יכול להיות יותר מאלוהים אחד. אז זה דבר בהיפוכו. אם אתה אומר שיש הרבה אלוהים, וכל אחד מהם הוא אינסופי, אז זה לא יכול להיות רגע. אם הם אינסופיים, אם אחד הוא מספיק שהוא אינסופי, זה מבטל את כל שאר הישויות, אז איך זה יכול להיות? ולמרות שאמרתי דבר ויפוכו, אנחנו נפיח את זה ככה. זאת אומרת, מצד האמת, כל הישויות שנפרדות אחרי הבריאה, הן בערך כל הישויות, כי לפני הבריאה יש לנו ישות אחת, ואחרי הבריאה יש לנו הרבה ישויות. וכל הישויות שנפרדות אחרי הבריאה, כולם בעצם, כל אחת ואחת, ישוות ערך מוחלט לישות האחת שהייתה לפני הבריאה. זאת אומרת, כמו שלפני הבריאה הכל היה אחד מוחלט, ככה אמצעות הדעל מהיך, אמצעות הדעל מהיך, אמר להם, פה. אצביע להם פה. כל מקום זה נקרא אמצעות הדעל. זאת אומרת, כל מחשבה במחשבה, כל צמצום וצמצום, מצד האמת הוא אינסוף. השכל האנושי של האדם לא תופס ככה את המציאות, אבל מצד האמת, כל צמצום וצמצום שקיים בעולם, מצד האמת הוא אין סוף ואין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו על כל צמצום וצמצום. למרות שהשכל לא מבין את זה. אבל אם אתה אומר שיש כמה צמצומים, אז איך יכול להיות שכל צמצום הוא אין סופי? כי אם הוא אין סופי, אז איך יש כמה צמצומים, איזה צמצומים שונים? אבל אף על פי כן, מסר המלך את המלוכה לבלו בחייו, כי האתאיסטים חושבים שאלוהים, כאילו יש אלוהים, ושיש עולם, יש בני אדם, שהם כאילו נפרדים מהבורא. ואלוהים ברא אותך כדי להיטיב וכל מיני שטויות כאלה ואחרות, כן? אבל מאז אתה שואל אותם, אז למה הוא ברא לך חיסרון? אז למה הוא ברא לך חיסרון? אם אלוהים כל כך טוב, הוא רוצה להיטיב לך, שהיה בורא אותך כמותו, שהיה בורא עוד אלוהים. האם אלוהים יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה? כן, הוא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה, ולכן הוא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה, ואף על פי כן להישאר אלוהים. ולכן, אלוהים יכול לברוא עוד אלוהים, כמותו, בצלמו, כדמותו ממש, אותו דבר, איזה, זה אותו אחד, שמצד אחד לא יהיה הבדל ביניהם, ומצד שני, עדיין יהיה הבדל ביניהם. ואז יכולות להיות כמה ישויות, שהם כולם בעצם יהיו אלוהים, וכולם יהיה טוב בעצם באותו מידה.